ארץ ישראל יפה, זה השירים שלך. מודה בעובדות ובאשמה. פרחים בקנה, היום היום, לצפון באהבה, המון שירים שכתב דודו ברק. יצאו בימים אלו לחנויות באוסף מיוחד שמוקדש לפזמונאי שנמצא איתנו הבוקר, שלום לך. שלום וברכה. שירי נצח, באמת, זה שירים ש... איך אתה, דיברנו בשיחה... ירוק עד. ירוק עד, אבל זה שירי חגים וארבע אחרי הצהריים בגלי צהל. תקרא לזה איך שאתה רוצה, כן, שירים. אני שייך לדור, אני חושב שאחרון המוהיקנים של שירת העם בארץ, אחריי סגרו את הדלת ואת הבסטות. מכאן ואילך הפופ והרוק תפס מעוף, ושירת האני, ברגע שנכנסנו, אכלנו מעץ הדעת, והאני הפך למרכז העולם, נגמר הסיפור הזה של ה... תראה, אני רצתי אחרי הלאפין ולאפלנד ואחרי המסיים והסמבורו בקניה לראות מה זה שבטיות, מה זה שיר העם שמלכד אותם מול הסמל והדגל ושמחת החג שלהם והאבל. אין עם שלא יוצר לעצמו את קווי המתאר. רגע, ולא כתבת שירים על עצמך שהיום קמתי דרך ארץ השקד, דרך אור ודמע. זה אני. על הפרצות של אריה. זה אני. תגיד לי, יש לי לך שאלה, מה זה? תוכנה בראש שכל חוויה בחיים מתרגמת לזמור? זה צורך קיומי. זאת אומרת, אתה לא יכול בלי זה, אני לא יכול בלי זה. אז זוכר, הייתי ילד... אלף שירים של... ילד בן שש, כבר הייתי חורז שור בחמור ומים בשמיים. זאת אומרת, הלכתי, היה לי שכן ברחוב עזה בירושלים, שכונת רחביה, הסופר והמשורר, והמבקר, שלמה צמח. והוא ראה שאני ילד כזה, קצת טושטוש כזה, מטורף. הוא נתן לי את הספר חיים למופת של יעקב פיכמן, שם קראתי על ביאליק כילד קטן. אני רוצה לשאול אותך, אתה פזמונאי כמו שהיה אהוד מנור, זכרונו לברכה, אבל אהוד מנור כמעט כולם מכירים את השם, את השם שלך קצת פחות. עד כמה זה מטריד אותך? אין לי שום בעיה, בכלל לא. השירים נשארו. תראה, אנחנו כולנו שוכני עפר. אלף שירים. אנחנו שוכני עפר, בסוף זה נעלם, מה שישאר זה השירים. והרי כבר עוד מעט גם לא ידעו מי כתב את ירושלים של זהב, אני לא אתפלא אם זה כבר קורה עכשיו. זה עצוב, זה עצוב. איך זה עובד, תגיד, אתה מסתובב עם פתקים בכיס, בא לך פתאום איזה רעיון, רושם שתי שורות? לא, לא, זה דברים שהם... אני יכול פתאום להתעורר בלילה ורצה לי איזה שורה ואני ארשום אותה, כי בבוקר אני אשכח אותה, ויכול להיות שבבוקר אני אקום אל השורה הזאת והיא כבר לא תעשה לי כלום. היית רוצה לכתוב לאחד הזמרים החדשים, הצעירים יותר? אני תמיד, אבל אני יודע שהראל מויאל חידש את חופשי ומאושר, סבלי מינל ועצרת פרחים בקנה. עכשיו מחדשים את השירים. שרי חדד בלי סוף, היום היום, לצפון באהבה, היא עשתה לי... הכל לטובתך, אפילו המלחמה החזירה את... לצפון באהבה, נכון. איך אתה לא מסובב את זה? אז כיף. נוהגים לשאול אנשים כמוך איזה שיר אתה אוהב במיוחד מכל מה שכתבת. שלושה. איך חברת התשובה מוכנה? חד משמעית. פעם כולם היו בניי, ואחר כך הבנתי שאני יכול לשיר בחדר היולדות את כמה וכמה מהשירים. אז מה שאני מאוד אוהב, את השיר על הארץ, ארץ ישראל יפה, על הבנים שנפלו אחי גיבורי התהילה, ששרה אילנית במלחמת יום הכיפורים, ושושנה דמרי ששרה לי את שובי שובי בת ירושלים, אל ביתי, אל יום קודשי, הריבון גמל עלייך ועליי ועל נפשי. אי אפשר יותר מזה. לא יעזור לך, אני לא אכתוב לך את מה שאתה רוצה. לא, אז אני תוהה כשאתה שומע את השירים החדשים שהיום ברדיו. מת עליהם, אני גם כתבתי לדנה אינטרנשיונל בלי עגיל ובלי מחרוזת, בתולה בראש ובאוזן. אני יכול גם להיות שם וגם להיות שם. אין שום בעיה. תגיד, יותר חפאים במכולת שאתה מדבר בחרוזים? מה זה? אני חושב שלא. זה מזכיר לי שראומה אלדר, שהייתה היא ומשה חובב היו בעצם, אני איש רדיו, עד לא מזמן רשת ג', הם היו מוריי ורבותיי. ואני זוכר שפעם שמעתי אותה מדברת עם העוזרת והיא אומרת לה, בדקינה עם החלב גלש. אז אני רוצה להגיד לך, אני לא מדבר במקום הזה, אבל העברית נורא חשובה לי. המקום הזה שבו אנחנו באמת מורידים את העברית עד למקומות הכי נמוכים. מזכיר את המורה לעברית של דגניה, שטבע בכנרת, כי הוא צעק אושי, הוא ואף אחד לא עזר לו. אבל אתה לא משתווץ לפעמים שאתה שומע טקסטים של מוזיקה, של פזמונים? נהדר. שזאת גם מילה כבר שלא משתמשת, פזמונים. תראה, אין לי בעיה עם הנושא הזה. אתה צריך להיות... אמורפי, לזחול מעידן לעידן, מתקופה לתקופה. אין לי בעיה, תראה, השפה היא מאוד מאוד זורמת. שירי נצח מבחינת ארץ ישראל. דודו ברק, תודה רבה לך. שמע, אתה ברור, היה נהדר, אולי תישאר פה לאייטם הבא. קדימה, אייטם הבא. אוקיי, אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות מיד לאחריה. רופא שיניים ישראלי פיתח שן שמתיזה, לא תאמינו, תרופה לפה. כאן בחוץ יש תורמים, אריה. יש דם, יש דם.